האין והיש, במקור, יש אני גם... אני בא לי להוסיף עוד משהו, תקשיבי שנייה, בא לי להוסיף עוד משהו. יש פה, יש פה וגם לפניו יש עוד פרק וכו' וכו'. נגיד, היש איננו והאין ישנו. למה מוכרח שאין שום דבר ושיש איננו? ומה הוא סוד האחדות? בעמוד 60 לדוגמה. הרי אמר החכם, היש ישנו והאין איננו. אז יודע שאני יותר חכם, אז אמרתי, היש איננו והאין ישנו. ואני אראה לך שזה ככה. זה מה אני אומר לך שזה גם הפוך. כדי ש... עכשיו, שנייה. אני רגע רוצה להגיד משהו, שנייה, תקשיבי. התהליך הזה הוא נכון גם ביום-יום. בן אדם לוקח דבר שהוא בטוח בו, אומר, אני צריך את זה ולא צריך את זה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, בטוח שהוא צריך את זה ולא רוצה את זה, בטוח שיש נפרדות. אז הוא הולך אחורה, הוא אומר, רגע, אבל זה לא משנה. אז אם זה לא משנה, אז למה אני אומר שזה משנה וזה לא משנה? כאילו אתה בטוח שאתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואתה גם בטוח בו זמנית שאין הבדל. אם אתה מבין את זה, זה מרפא אותך מהחוויה שזה יותר טוב מזה. אתה עדיין אומר זה יותר טוב מזה. אבל אתה בו זמנית חווה שאין הבדל ביניהם. אתה לא חווה חוסר אמיתי. בדיוק. כי אתה חווה את השלמות שהיא באחדות עם החסר. זאת אומרת, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל שאתה מתבונן פנימה למה, אין לך למה. עכשיו, אם אתה טיפש, ואתה לא מבין שאין הבדל, אלא שפשוט לא הבנת, כאילו בן אדם אומר, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? והוא לא יודע. אז הוא לא מגיע להבנה שאין הבדל, הוא מגיע להבנה שהוא לא יודע. הוא אומר, אולי יש הבדל ואני לא יודע מהו. אבל אם בן אדם יחקור עד הסוף ויהיה בטוח שאין הבדל, לא שהוא לא מבין. הוא אומר, אולי יש הבדל ואני לא יודע מהו. שהוא בטוח שאין הבדל, אז הוא אומר, אני בוודאות יודע שאני רוצה את זה. ואני בוודאות יודע שאני לא רוצה את זה, אבל אני בוודאות יודע שאין הבדל ביניהם. אם אתה בוודאות יודע שאין הבדל, בוודאות אתה יודע שזה אחד. ולמרות זאת, או בכל זאת, אתה בוודאות אותה שאתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, למרות שזה אחד, אם אתה מצליח להכיל בראש, הנה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ובו זמנית אני יודע שזה אחד. אז אתה לא חווה סבל מזה שאתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. כי זה אחד. כי ברמה הרגשית מתחבר לך, והייתם בזה אותו תהליך כמו פה. שאני אומר המקום והזמן מתחברים, הכוונה המקום של המקום של, והזמן של הרצון הזה, דומה. יש לך רצון כזה ורצון כזה, שני מקומות. אני רוצה פה ולא רוצה שם. בדוק לעומק, תראה שם אחד. ואז אתה ואז יהיה לך עדיין רוצה את זה ולא רוצה את זה. עדיין יהיה נפרדות. אבל זה לא יהיה שונה מהאחדות. שאתה לא מסת אומרת, אבל זה שונה. עכשיו, אם השכל שלך הוא קטן, ואתה לא מבין את זה לעומק, או כל אחד בתכלס מבין את זה לפי הרמת השכל שלו. כל אחד חווה את זה לפי הבנה. ככל שאתה מבין טוב יותר, שזה גם אחד וגם נפרד, ככה אתה חווה את זה יותר. זה הכל פרספקטיבות שונות בעוצמות שונות. ראינו? שאלות. שאלה. שאלה, שאלה, לא משנה. אוכל, שאול. את השאלה הסופית, אחרי מה שנסברת, למה אנחנו חווים נפרדות? מאוד פשוט. שאלת למה אנחנו חווים נפרדות? תשובה. השאלה שלך למה אנחנו חווים נפרדות היא לא אחרי מה שהסברתי, היא במקום מה שהסברתי. את לא יכולה בשכל שלך, אחרי שאת מבינה שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, לשאול למה אנחנו חווים נפרדות. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. אם היית חווה אחדות, הייתה לך שאלה? כן. כן, זה בדיוק הפסח בינינו. כן. בסדר, אני לא חושב. תלמדי משהו, תלמדי משהו, משהו. כשאני שואל שאלה, שתי תשובות טובות לי. זה לא מהם עליי שאת אומרת לי הפוך. בסדר? אמרה לי, זה שניהם טובים לי. כן. תקשיב, בסדר, בסדר. את מפרידה בין מבינה שזה אחדות לבין מבינה שזה נפרדות. נכון? לא. אני אולי מסבירה את עצמי, נכון. לא משנה מה את שואלת, בסופו של דבר את חווה שזה הבדל. למה אנחנו חווים את זה? תקשיבי, תעצרי. את שואלת למה, שאלה שמתחילה במילה למה, זה אומר שההמשך שלו הוא למה ככה ולא אחרת. זאת אומרת שאת מניחה שיש הבדל בין ככה לאחרת. אז זה במקום מה שאני מסביר, כי אם תביני שאין הבדל בין ככה לאחרת, אז אין שאלה למה זה ככה ולא אחרת. אז אנחנו נסביר עוד פעם, נסביר עוד פעם. אני רואה שולחן. כן. כן? עכשיו, אני יודעת שהשולחן בשלומי, באלוהים, ויש, ואין, זה אחד. זה לא נקרא שהבנת את הפרק. זה לא קשור להבנתי את הפרק. אוקיי, יודעת נגיד, יודעת.
אבל יש מקום שנוצר שנראה את זה. אוקיי, אז מה השאלה? איך קרה הדבר? תשובה. כתוב למעלה של השאלה הזאת אין תשובה. כתוב לך, אין לי את התשובה. לא ראית שכתוב? כתוב, אם תשאלי, זו שאלה לא נכונה, ולא שהיא לא נכונה, אלא שאין עליה שום תשובה בכלל. עמוד 76. כתוב לך שלשאלה הזאת אין תשובה. למה אין התשובה? הנה, למה אין התשובה? כי כל תשובה שאני אתן לך, איך זה קרה? כי היה משהו. ואיך זה קרה? כי, ואיך זה קרה? אבל אחר כך אתה אומר, באדם נראה שהוא לא מבין איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות, כי התפיסה האישית שלו היא המפגילה. נכון. אז למה התפיסה האישית שלי מפגילה? את עדיין שואלת, בתוך התפיסה המפגילה. נכון. אין איזה תשובה. אני אצטער להחזיר אותך. עכשיו תחפשי מישהו אחר שיתן לך תשובה. אין תשובה. אני מסביר לך עוד פעם, תתרכזי. את, ברגע שאת מניחה, ברגע שאת נמצאת בחוויה של יש הבדל בין משהו למשהו, אז תמיד תהיה לך שאלה קודם כל, למה זה ככה ולא אחרת, איך זה ככה ולא אחרת. וכל תשובה שלא ייתנו לך, תמיד תוכלי לשאול, ולמה זה ככה ולא אחרת? למה זה ככה ולא אחרת? תמיד תוכלי לגלגל את השאלה, אוקיי? נכון. יפה. אני טוען טיעון אחר. אני אומר שאני תתבונני לתוך הדבר והיפוכו. את שואלת, למה אני ככה ולא אחרת? תשובה. תתבונני לתוך מהות הככה, לתוך מהות האחרת. תתבונני לתוך הצורה, את אומרת, למה זו צורה כזאת ולא צורה כזאת? ואת אומרת, תדע לך שגם זה הפוך הייתי שואלת, נכון? בסדר, אני לא אומר. אני אומר, תתבונני לתוך הצורה, תתבונני לתוך הצורה ההפוכה, ואז תגלי שאין הבדל ביניהם. אז שאין הבדל לשאר לשאול למה זה ככה ולא אחרת, זה אחד. נכון? את אומרת, אבל יש הבדל ביניהם. נכון, יש הבדל. יש הבדל. אבל אין הבדל בין, יש הבדל לאין הבדל. יש הבדל... למה חשבתי שיש, נניח, עד השיעור הזה? עוד פעם, אני מסביר לך. אין, את היית בחוות נפרדות עד השיעור הזה? אני מסביר לך בשיעור הזה, שאין הבדל בין חוות נפרדות לחוות אחדות. אם את מבינה שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, זאת אומרת שאת תופסת, את שואלת למה יש שינוי. את שואלת למה יש שינוי, למה זה ככה ולא אחרת, למה יש שינוי? אני אומר לך, אין שינוי, זה אחד. אין הבדל בין זה להפוך שלו. אני אומרת, לא, אבל הנה, קודם זה היה ככה, ועכשיו זה הפוך. למה אתה אומר לי שזה אחד? זה הפוך, נכון? אני אומר לך, לא, זה אחד. השאלה שלך תמיד היא מושתתת על הנחה שיש הבדל בין משהו למשהו. אין שום שאלה בעולם שאין מה לך לעשות שיש הבדל בין משהו למשהו. אין שאלה. לא יכולה להיות שאלה אם אין לך שני אובייקטים. אני אומר לך, תקשיב, שני אובייקטים האלה נפרדים, אבל בו זמנית הם אחד. מה זאת אומרת, הם אחד, אין הבדל בין לומר שהם נפרדים לבין לומר שהם אחד. שזה עוד יותר אחד. לא רק שהם אחד, אלא שאין הבדל בין לומר שזה אחד ולומר שהם נפרדים. אני מוציא את העוקץ של השאלה. העוקץ של השאלה, יודעת מה? אני מוציא, אבל תביני, בסוף, מבחינתי יש שאלה, אבל אין לה תשובה. וזה לגיטימי. מצד אחד אין שאלה, מצד שני יש שאלה שאין עליה תשובה. דרך אגב, זה שני קצוות הפוכים. זה מה שקטעת, יש שאלה, זה שני קצוות הפוכים. מצד אחד אומר אין שום שאלה, מצד שני אומר יש שאלה שאין עליה תשובה. כי, תרכז גם על זה, תראה, מהצד שאנחנו רואים, מה אנחנו רואים? אין הבדל בין אחדות לנפרדות. אז מהצד של הנפרדות אין תשובה, ומהצד של האחדות אין שאלה. אבל זה מתאחד. עכשיו, מה את רוצה? את האמת? האמת היא שמצד הנפרדות אין שאלה, אין תשובה, ומצד האחדות אין שאלה. מה את רוצה שנתקדם? איפה את רוצה שנתקדם מפה? זאת האמת. אני אומר לך את האמת. מצד הנפרדות אין תשובה, ומצד האחדות אין שאלה. איפה את רוצה להתקדם? מה את שואלת? את שואלת אותי שאלה בנפרדות, אין תשובה. בסדר, בסדר. את שואלת שאלה בנפרדות, את רוצה את האמת, אין תשובה. את רוצה שאני אתן לך טיפ? תדעי לך שבסוף זה אחד, וגם בצד האחדות אין שאלה. ומה לגבי כל ההסברים שכל מיני כתבים של... אני בעד כולם. כל מה שכולם אומרים, אין לי מושג מה כתוב שם, כל מה שכולם אומרים, בסופו של דבר, זה לבושים של האמת. אוקיי. תתרכזי. כל מה שכולם אומרים, זה לא לבושים של מה שאני אומר, זה לבושים של מה שאני יודע. אבל זה לא לבושים של מה שאת חושבת שאני אומר. כשתביני את האמת, אז תראי שגם מה שאני אומר וגם מה שהם אומרים זה לבוש של אותו דבר.
הבנתי. אין לי מושג מה הם אומרים שם, אבל בסוף זה לבוש של משהו אחד. הלאה. יש לי שאלה אולי, לא כל כך קשורה. כל כך. נכון, דיברנו על כך שיש דרגות של הבנה. כן, עוד משפט, וכמובן שיש הרבה פרקים שצריך לקרוא אותם, כדי להבין את זה מאוד צד, עוד צד, עוד צד, איך זה, אם זה חדר, זה יש, פשוט צריך את המוח להפעיל אותו, כי הגלגלים אף פעם לא חשבו על זה. צריך להפעיל אותם עד שזה ישר, הנה, ישר. כן. חלקית אני דייק עכשיו, אני חושב. נכון, דיברנו על כך שיש. כן, אני רצתה לשאול איך אני חופה את זה, אז הנה אני דייק. דיברנו על כך נגיד שיש דרגות של הבנה. בהתחלה אנחנו מתבודנים על הרצון, אחר כך... שזה דרך אגב הפרק שאחרה. אני לא יודעת שהכל קיים, ומה זה קיים, מה קיים. נכון, נכון, נכון. אז השאלה שלי, נגיד, אני לא יכולה נגיד להבין את זה בלי שאני אבין כמה דברים נוספים, נגיד. דרך אגב, בעמוד 79 יש פרק שנקרא אחדות מהקטן לגדול. על תהליך הבנת האחדות של האדם. מה התהליך? זה בשני, לא? לא, לא, פה, פה, שאני יודע שם. שכאילו מסביך את התהליך, שבהתחלה יש לך אחדות קטנה, אתה מבין שאין הבדל בין זה לזה, רק אתה מבין שאין הבדל בין זה לזה, אבל זה עצמי שאין הבדל בשום דבר לשום דבר, ואז אתה מבין שהכל נפרד ואחד בו זמנית. אחר כך תקריא את זה, עמוד 79. שמתי לב שאתה... רגע, שנייה, קיבלת שוב, אוקיי, אז מה השאלה? יש שאלה? לא, פשוט שאלתי לי תלמוד של הבנה, פשוט אני לא יכולה להגיד... תשובה. ישר. את לא יכולה להבין שום דבר עד הסוף, עד שלא מבינה את הכל עד הסוף. את לא יכולה להבין שום דבר עד הסוף, עד שאת לא מבינה את הכל עד הסוף. מצד שני, את כל דבר יכולה להבין אותו קצת, גם בלי להבין את כל השאלה. אבל אני זוכרת, באחת ההצעות אנחנו דיברנו על כך שיש נגיד שאלות מסוימות, שאתה שואל נגיד, אתה כאלוהים, כשאני שואל לך נגיד, כשאתה מתחיל לחוות שאין לך בחירה, שיש דברים מסוימים ש... אתה שואל לגבי תשובה עליהם רק שאתה את שואלת שאלה, אם עוד לא נעלמתי, איך הבנתי את זה? דוגמה, זאת השאלה. אז יש נגיד דברים שאני אשאל עכשיו, אבל אני עדיין לא חווה בשלמות שבאמת אני... גם מה שלמדנו עכשיו את לא חווית עד הסוף. נכון. כשתתעמקי בזה יותר, אז בסוף תגידי, זה באמת ככה. זה כמו, נגיד שמספרים למישהו על סין. מספרים, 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 לא, סיפורים, סיפורים. עד שהוא מגיע לסיום, מה זה, באמת ככה? זה מה שסיפרו לי, זה מה שסיפרו לי. אותו דבר. עכשיו אני מספר לכם סיפור. איזה הבנה, שככה, וככה, וככה, וככה. ככל שאתה עושה יותר עבודה פנימית, אתה אומר, זה באמת ככה, זה אמר לי קודם, למה לא קלטתי? זה היה כתוב. הגיש לנו, זה ככה. הנה, אמר לך, קטן, נכון אמר לך שככה, נכון? הנה, כתוב. אפילו לא עשו לך את זה בהסתרה, כתבו לך. כן, זה אני מבינה, אבל עדיין השאלות שאני צריכה לשאול מתוך חוויה מסוימת. את צריכה לקחת את מה שאמרנו. מה שאמרנו זה בעצם תהליך. את התהליך הזה זה תהליך של התבוננות שמראה לך בסוף...